שלושה חיילים נהרגו בפיצוץ שירה אמש ליד טנק של צה"ל סמוך לנצרים. בעוצמת הפיצוץ התבקע הטנק וכל אנשי הצוות נפגעו. ארגון בשם הבריגדות של סלאח א-דין, שחברים בו פעילי חמאס ופת"ח, לקח את האחריות על הפיגוע הזה. יש את החלק שאתה עושה את זה כי אתה מחובר למשימה לאומית, כי אתה מחובר למשהו יותר גדול ממך. אתה מסתכל על איך אתה, התפקיד שלך זה לשמור על עם ישראל. וגם דבר נוסף, אתה עושה את זה בשביל חברים שלך. אתה יודע שהם יהיו שם בשבילך, ואתה יודע שאתה תהיה שם בשבילהם. את יום חמישי, 14/3/2002, יחיל גוטמן לא ישכח כל ימי חייו. באותה התקופה שקדמה למבצע חומת מגן, התרחשו פיגועים רבים כנגד כוחות צה"ל, וגזרת רצועת עזה הייתה חמה מתמיד. שני טנקי מרכבה סימן 3, שנחשבו אז לממוגנים בעולם, נהרסו קלים ממטעני תופת שהופעלו כנגדם. המדינה כולה הייתה בתדהמה מפגיעותם של הטנקים, שהושמדו בהפרש של חודש בדיוק, על אותה הנקודה בציר כרמי נצרים ברצועת עזה. בטנק השני היה יחיל גוטמן, וזהו סיפורו. כולנו חיכינו ליום אחד. חיכינו ליום רביעי, ז' ניסן, 21 למרץ. למה? כי ידענו שמסיימים את קו עזה. ידענו שמסיימים את הקו, שמסיימים את תקופת הלחימה ברצועת עזה, ועולים לרמת הגולן. עד שהקדוש ברוך הוא החליט לשנות קצת את כללי המשחק, לצערנו הרב. הצוות שלי ואני עולים על מטען בערך 140 קילו. שלושת החיילים שלי נהרגו, ואני נפצעתי קשה מאוד. בשניות הראשונות לא הבנתי מה קרה. לא הבנתי מה היה, מה לא היה. ראיתי מה שקרה לטנק, חטפתי הלם מטורף. לראות טנק, הדבר הענק הזה, דבר כל כך חזק, מפורק, זה לא נתפס. המחשבה הראשונה שלי הייתה איפה אני מתחבא, מה אני עושה עם עצמי. בשלב הבא, לשמחתי, התחלתי לחשוב מה עם חיילים שלי. הטנק התחיל לבעור, והבנתי שכבר אני לא יכול לעזור שם יותר מדי. ובאותו רגע ניסיתי ככה לחזור לכיוון החיילים האחרים שהיו שם. במהלך הזחילה התחלתי להרגיש שכבר אין לי כוח. הרגשתי שאני כבר ממש נגמר, שאין לי כוח לכלום, שאני לא מסוגל לזוז. כאילו מישהו קיבע אותי פשוט. הנחתי את הידיים, הנחתי עליהם את הראש, הרגשתי איך הדם זורם לי מהראש מעוד כמה מקומות, וכבר לא אכפת לי מכלום. ממש הרגשתי שלא אכפת לי מכלום, לא אכפת לי אם אני אחיה, אם אני אמות, והרגשתי כזו תחושה של שקיעה כזאת, של חוסר אכפתיות מוחלט, כבר לא כאב לי, כבר לא היה צעקות, לא היה בלגן. אני לא יודע להסביר את זה. התחלתי להרגיש פתאום הרגשה של פתאום תמונות כאלה רצות בראש, חברים, משפחה, צבא, ישיבה, כל מיני דברים כאלה. והתאריך היה א' ניסן, ואני לא יודע מאיפה שהוא צץ לי משפט בראש, משפט מהגמרא, בניסן יגאלו וניסן עתידים להיגאל. לא יודע מאיפה, קצת, קיבלתי קצת איזה כוח מזה, הרמתי את הראש, קצת ניערתי אותו, שלחתי יד, משכתי את עצמי כמה סנטימטרים, עוד יד, עוד כמה סנטימטרים, ככה לאט לאט משכתי את עצמי, עד שהגעתי לכביש למעלה. קיבלתי את הבשורה שהם נהרגו בבית חולים, המשפט שרץ בראש כל הזמן זה טוב מותי מחיי. למה אני חי והם מתים? איך אני ממשיך הלאה ששלושתם נהרגו? אני יודע שקדוש ברוך הוא נתן לי כוח להמשיך. נתן לי כוח להמשיך גם כוח שלפעמים הוא קצת על טבעי. הרופא אמר לי הוא 25 שנה מנתח מוח, והוא לא נתקל בפצוע שהגיע עם הסוג פציעות שאני הפצעתי, ובהכרה מלאה ובתפקוד מלא. וזה ברור לי שזה בא מאת השם. זה ברור לי שזה בא מאת השם, גם ברור לי שזה בא מאת השם שגם חיילים שלי נהרגו. זה גם ברור לי שזה בא מאת השם זה שיש לי את הכוח להמשיך הלאה. אם אני חי והוא נתן לי את הזכות לחיות, אז אני צריך למצוא את המקום שלי. אני לא יכול לזלזל בדבר הזה שנקרא חיים. אני מסתכל היום על חיילים שלי, אני מבין את הגבורה העצומה שהייתה בהם. לא גבורה שהם נהרגו, הם נהרגו כי הם נהרגו וזה כואב. הגבורה שהם חיו. לחיות, לדעת שמסוכן, לדעת שקשה, לדעת שיכול להיות שיש מטען, לדעת שיכול להיות שתיהרג, שתיפצע, ולהמשיך לעבוד קשה, להמשיך לא לוותר, להמשיך להידבק במשימה שלך עם כל הפחד, זה גבורה, וזה גבורה שהייתה על החיילים שלי. וזו גבורה שאני מנסה להמשיך אותה הלאה, ולמשוך אותה הלאה, וללמוד ממנה. אני חזרתי לשרת שירות מילואים כמפקד טנק. אני חושב שאני החייל היחיד בצה"ל עם פרופיל 97 וסעיף של שני חורים בגולגולת.
והבן שלי, ישי, ישי עומר. ישי נולד 3 שנים כמעט אחרי שהחיילים שלי נהרגו. כשהוא נולד, זה היה ברור לנו שאנחנו רוצים להנציח את זכרם של החיילים שלי. וקראנו לו ישי, כי זה שם שאהבנו, וכי ישי זה יחד שבטי ישראל. והחלטנו להוסיף לו את השם עומר. עומר, כי זה ראשי תיבות של אלה, מתן ורותם. 3 החיילים שלי שבאמת ככה למדנו מהם כל כך הרבה, שהיו אנשים כל כך חשובים בחיים שלי, אנשים שבאמת הגבורה שלהם היא מה שליוותה אותנו ונתנה לנו את הכוח להמשיך הלאה.